שלום אמא, רציתי, אני פה יצא לי ברוך השם להגיע אל אבא ורציתי לדבר איתך, להראות לך את המצבה ושתתפללי, אבל בעזרת השם נעשה פרק תהילים ביחד בשביל אבא. שיר למעלות, אשא עיני אל הערים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. אל יתן למוט רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צלך על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. אמא, תראי על מה אבא מסתכל. בבית המקדש, על הר הבית, נשמה שלי. וככה הוא סכמת מה, ושיהיה בשורות טובות. I love you, נשמה שלי. ביי.